שלום רב לכם. פעיל הג'יהאד האסלאמי בן 17, הוא שנסע על גופו מטען חבלה ורכב על אופניים בין שתי מכוניות, ישראלית ופלסטינית. שם הפעיל את מטען הנפץ. 3 חיילי צה"ל ומשמר הגבול נהרגו, 4 ישראלים נפצעו, מצבם של 2 עדיין קשה. עוד 5 פלסטינים נפצעו, אחד מהם קצין בכיר במשטרה הפלסטינית. הפיגוע אירע סמוך לצומת נצרים, אחד הצירים המרכזיים העוברים לאורכה של רצועת עזה. את סיכום האירוע מביא כתבנו לענייני צבא, רוני דניאל. אלה המחזות בצומת נצרים, 1:40 בצהריים. מטען נפץ שניסה על גופו של מחבל מתאבד רכוב על אופניים התפוצץ כשהיה במרחק של 1 מטר מחיילי צה"ל שבמחסום. 3 הרוגים, 4 פצועים מבין החיילים ו3 תושבים מקומיים שנסעו במכונית הזו אחרי רוכב האופניים. באותה שעה היה בצומת ריכוז גדול של חיילים בשל ידיעה על הפגנה שצפויה במקום. מפקד הגדוד שהיה בסמוך הזניק מיד כוחות חילוץ וטיפול רפואי ראשוני ניתן במקום. מסוקים הוזנקו לפינוי, גם תושבי נצרים שהגיעו לצומת לפני אוטובוס הילדים שהיה אמור לעבור במקום בעוד דקות אחדות הצטרפו לסיוע הרפואי. צומת נצרים מהווה בכל ימות השנה מרכז לפעילות הסיורים המשותפים לצה"ל ולמשטרה הפלסטינית. סגירת הצומת ותחקיר ראשוני בוצעו לכן כאן במשותף. הרמטכ"ל רב אלוף אהוד ברק מלווה בסגנו ובאלוף פיקוד הדרום החדש הגיעו מיד. החקירה הראשונית מלמדת, המחבל המתאבד היה תלמידו של האני עבד, מראשי הג'יהאד האסלאמי בעזה. זו הייתה הנקמה, כך הם הכריזו היום בח'אן יונס על חיסולו של מנהיגם. שעות אחדות אחרי הפיגוע נפתחו שוב הכבישים לתנועה, חיילים מאותה יחידה הוצבו שוב בעמדות, והוועדה הצבאית המשותפת התכנסה לדון בפיגוע שאירע אחרי שהמחבל המתאבד חלף מבלי שנבדק על פני מחסום פלסטיני לפני שהצליח לפגוע בחיילי צה"ל. בבתי החולים מאושפזים עדיין